בציר שביל מסטייס יונה תרדם או מה או רב בניינים יצאים שכונה נוססת אני לא אשכח עצפה תודה לכל מי שקשיב בשי יתנון לצקי טכניקות אביב נמצאת גילים יוצאים מאז זה קדם צמח נופר אפול השמש נפתח נוכל בהחנים אני בשיט הזה לנצח רב מוצח כמו שקטנות חורז על הכל המילים הנכונות כשהן באות זה גדול צריך פריטי לבלב ולצאת לחיפוש קולות בראש משחרר את המימוש נותן פוש אני עושה רב פורק הביטה אני עושה רב שורק את הזמן אני מרשיר את שם שוט לומד שם בקשר שוט ציבור על הפריץ זה פריץ זה הסתדלות אני עושה רב אני שורק את הקמדה אני עושה רב שורק את הזמן כמו שם שורק את השמיים כל דבר אחר בצד בינתיים אז למה היא פה? כי זה קל להיסרק מה צריך? חוץ לחוש קצת ותחת מזמצם, מפליט, וסגור, כל הזמן זה משחרר את העצב הגרון, וכל יחדות יומה חולה לי להופיע, לצאת להתקפל לא לציית לשיטה, זה כואב במובן של נשים, לאנשים והפרסות אגו מניע את העסוק, זה פרסות, כסוק להיות הדוד הזה, הביבוד הזה זה עליי, פאק הדיוד הזה זה העבדות הזה, זה פייט לך סופה של רעיונות, מתי פייט, לא מסופה לצלוח את הראש, יותר מן האחד, לזרוק לבר לא גדלתי בקונסר בדוגת ולא יקיר בהספט כל שיר של נורדוגת או פאק בהמצק של תצירי גירוי נאות חיים במות לשתות את הפור